ישעיהו בפרק א' מופיעה נבואה אולי מהמפורסמות ביותר, היא גם נבואה שנקרא אותה כנראה עוד כמה שבתות, שבת פרשת חזון, שנאבקת בתפיסה המעוותת של הקורבנות. למה לירוב סבככם? והפסוקים אומרים שכי תבואו לראות פניי, מי ביקש את בידכם, רמוס חצריי, דברים מאוד קשים כנגד הקורבנות. אבל בהתחלה לא ברור למה, כלומר, מה טיב המאבק נגד הקורבנות. הפסוק שמסיים את הטיעונים הקשים כנגד, אומר, ובפריסכם כפיכם העלים עיניי מכם, גם כי תרבו תפילה אינני שומע. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר שתהיה העלמת עיניים וגם ריבוי תפילה, שהקדוש ברוך הוא אינני, לא מאזין, וידיכם דמים מלאו. כלומר, נראה שבעצם שלוש המילים האחרונות הן אלה שמכניסות את הנבואה הזאת לקונטקסט, ואומרת שכל הסיבה, או הסיבה שהקדוש ברוך הוא איננו מעוניין בקורבנות שלנו בסיטואציה הזאת, בהגעה שלנו, חודשכם ומועדכם, נפשי, היו עליי לתורך נלאיתי נסו, היא בשל העובדה שידיכם דמים מלאו, ומההמשך משמע שגם הנביא משחק עם שתי המשמעויות של המילה דמים, גם במשמעות של דמים של כסף, ריבו אלמנה, יתום וכדומה, וגם במשמעות של דם, של שפיכות דמים. כלומר, פשט הנבואה הוא שבחברה של יש בה תשתית מוסרית לקויה, הקדוש ברוך הוא איננו חפץ בקורבנותיה ואיננו חפץ בעבודת השם של המקדש שלה. יש סולם, יש מבנה של התורה שמתחיל מציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, ומתוך כך הקומות היותר גבוהות. התורה שבעל פה כדרכה מבודדת את ההקשר הכללי של הפסוק הזה, ובהריסכם כפיכם מעלים עיניי מכם גם כי תרבו תפילה אינני שומע, ויש שם שתי מימרות. מימרה אחת, מאוד חשובה גם להווייתנו, לעבודת השם שלנו, היא גדולה תפילה יותר מן הקורבנות. כן? כלומר, מימרה שאומרת שמבחינת ההתייחסות שלנו, אם אנחנו שואלים מה היחס בין קורבנות לבין תפילה, אז גדולה תפילה יותר מן הקורבנות, כי משמע שובפריסכם כפיכם מעלים עיניי מכם, זה שיא עבודת השם וזה גם שיא העלמת הפנים, ולכן גדולה תפילה יותר מן הקורבנות. הממרה השנייה עוד יותר ממצבת את הפסוק הזה כמנותק מהקשרו הכללי, וזו הממרה שמופיעה בראש דף המקורות, כל כהן שהרג את הנפש, כלומר ופריסכם כפיכם, כן? אז הכוונה היא לברכת כהנים, לא יישא את כפיו שנאמר ידיכם דמים מלאו. זאת אומרת שאתה לא יכול לברך ברכת כהנים כאשר ידיכם דמים מלאו. כמובן שממרה כזאת מעלה אין ספור שאלות, ואתם מכירים את דרך שאני מבקש להנחיל את מה שאני מכנה ארבע בבות. היא מעלה בעצם ארבעה וחצי או ארבעה בבות וחצי של שאלות, כאשר המטרה של השאלות היא לפתוח את הדיון. זה לא מטרה להיות שואל שאלות, אלא המטרה היא עצומה, והרבה פעמים בשיעורים אנחנו מתבקשים, הווה נשאל 20 שאלות על הממרה הזאת, על איזה ממרה הזאת אפשר לשאול 40. כלומר, רק על השורה הזאת, ואני אנסה לסדר אותה כפי שסידרתי אותם בדף המקורות, קודם כל מבחינת השאלות. החצי הוא תמיד המבוא לארבע בבות, וזו השאלה, מה אני צריך לדעת כדי ללמוד, כלומר, כהנחת יסוד מוקדמת, שהיא לא כתובה בממרה, מה אני צריך לדעת ביחס לממרה הזאת? עכשיו, לכאורה, לא הרבה. אני צריך לדעת שיש כזה דבר שנקרא כהן. אני מבין. אני צריך לדעת שיש דבר כזה שנקרא הרג. אני צריך לדעת שיש כזה דבר שנקרא נשיאת כפיים. ולכאורה, אני לא צריך כאן שום דבר לדעת לפני הממרה. אני יכול לפנות אל הממרה עצמה. אבל זה לא מדויק.
יש משהו אחד עקרוני שצריך להחליט לפני שלומדים את הממרה, והיא, השאלה היא, האם הממרה הזאת היא פרפרזה, או הממרה הזאת היא הלכה. אני רוצה להדגים את זה אולי מאחד השיאים של השאלה הזאת שהופיעה במסכת סוטה, שלמדנו, בדף י' עמוד ב', הגמרא אומרת, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לתוך כבשן של אש, ואל ילבין פני חברו ברבים. זו פרפרזה או הלכה? כלומר, האם אני יכול לומר, הגמרא הזאת נועדה להגיד עד כמה חמורה הלבנת פנים, ואשר על כן בגלל הלבנת פנים, אדם צריך לדעת שיהיה לו נוח להפעיל עצמו לתוך כבשן של אש, אבל היא לא תיכנס לספר ההלכה, היא תהיה בספרות המוסר, בספרות החיזוק, בספרות זה, או שזאת הלכה שנפסק שהלבנת פני חברו ברבים היא יהרג ואל יעבור. ובשיעור א', מי שזוכר, למדנו את התוספות הראשון שם בדף י' עמוד ב', ושם מהתוספות עולה שזאת הלכה למעשה. כלומר, שלא מדובר פה על פרפרזה, אלא מדובר פה על קביעה שהיא הלכה למעשה. כאשר יש עימות בין, חס וחלילה, בין נניח לצורך העניין, מישהו עומד לך עם אקדח על הרקה, ואומר לך, או שתעלה פוסט מגעיל, מעליב, משפיל לרשת, או שאני אהורג אותך, לכאורה זה יהרג ואל יעבור. ואני לא רוצה לפסוק הלכה, ככה, ואני מקווה שאף אחד לא נמצא בסיטואציות האלה, אבל מתוספות עולה בעליל שזאת הלכה, זה לא רק פרפרזה. למה אני מעלה את השאלה הזאת ביחס לגמרא הזאת ברמה תיאורטית? כי אני מזכיר לכם שפתחתי את השיעור בממרה הקודמת. הממרה הקודמת, גדולה תפילה יותר מן הקורבנות, אין לה איזושהי השלכה מעשית. אנחנו לא מוצאים שכתוב בהלכה שאם לאדם יש זמן או להתפלל שחריס או ללכת להקריב קורבן, ככל הידוע לי בשום מקום בספרי הפסק לא הפכו את הממרה הזאת מאותו פסוק לאיזושהי הלכה. אף על פי שזה הרבה יותר פשוטו של מקרא, כן? אף על פי שזה הרבה יותר פשוטו של מקרא ובפריסכם כפיכם. ואם כן, הממרה הקודמת היא פרפרזה. ולכן זה עוד יותר מחזק את ההכרה שכל כהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו, אז יכול להיות שמדובר פה באיזושהי אמירה כללית בפרפרזה, ותמיד בשאלות כאלה אתה שואל את עצמך האם יש לזה מקורות מקבילים, האם זה מופיע בירושלמי או משהו מעין זה. ההכרעה ככל היד... כן. זה בשביל המגנית המוכר, אבל בפוסקים תשבו ביניהם. בין מה למה? לא, אני יודע. אבל אנחנו נגיע לזה. עוד, אוקיי? כי הרי השאלה אם גם כהן שהרג את הנפש יכול להקריב קורבנות. תכף. לא. באיזה הקשר? כהן שמגביל את הדבר. כן? באמת? כן. לא ידעתי. שופט דמים. וואו. וואו, לא ידעתי, תודה. אז אני אחזור למי שלא שמע את ההערה של הרב מומי, השאלה הזאת עכשיו יכולה להיות שתי הדוגמאות האלה שקישר, שאני לא רציתי לתת אותן בנפרד, אבל שאל הרב מומי, אומר שבהחלט יכול להיות שאם אנחנו הולכים, מצרפים את שני המקומות האלה, אז יצא כל כהן שילבין את פני חברו ברבים, לא יישא את כפיו. אתם מבינים? כלומר, טרנזיטיביות, כן? זה, אני לא ידעתי, לא הכרתי את זה, אבל זה בהחלט דבר מדהים, אבל אני עוד לא שם, אוקיי? אז קודם כל, אני רוצה לומר שככל הידוע לי, אין אפילו ראשון אחד ואפילו אחרון אחד שלא התייחסו לגמרא הזאת כהלכה. כלומר, זו לא פרפרזה, אלא זו הלכה, כהן שהרג את הנפש, לא יישא כפיו. אבל אני התחלתי בהקדמה כדי לדעת שהרבה פעמים בממרות אתה צריך לשאול את עצמך האם הממרה הזאת היא פרפרזה או שהיא באמת מגובשת והופכת להיות הלכה. אז זאת ההקדמה לממרה של ההסתכלות מבחוץ. הבבא הראשונה כמובן תמיד היא בבא שנוגעת קודם כל למילים, כן? למילים. ואנחנו כמובן שואלים את ה... ממש על מילה, מילה שצריך לפתוח אותה. כשאני אומר כהן, האם הכוונה היא לראשית, יש פה שתי שאלות. שאלה אחת ממוקדת במילה כהן. למשל, כהן ילד שהרג את הנפש בטעות. האם הוא גם כן בגדר כהן?
כן? כלומר, אני צריך לשאול, כשאני אומר כהן, למה אני מתכוון? מה מקופל במילה כהן? אבל השאלה תמיד בשאלות מסוג זה, אם כי הן יותר שייכות לבא והשנייה, האם מדובר פה, אז אני אעלה את זה פה למרות שאני אעלה אותה עוד פעם, האם הכוונה כאן היא לכהן כדוגמה או לכהן ככהן? זאת אומרת, מה יהיה עם מוהל שהרג את הנפש? או מה יהיה עם מלך שהרג את הנפש? או מה יהיה... טוב, זה לכאורה לא מתאים להמשך המשפט, לא יסעד כפיו, כי זה לא קשור, לא קשור אליהם, אבל בכל זאת צריך תמיד לשאול את השאלה הזאת. כשאני אומר כהן, למה אני מתכוון? בהקשר שלנו זה בעיקר כהן קטן. מה מעמדו? השאלה השנייה, כמובן, או המילה השנייה שמחייבת זה, זה הכוונה היא, הרג. ואנחנו עוד מעט נראה בהגאות מימוניות, אולי כבר עכשיו, אבל נקרא את ההגאות מימוניות כדי להבין עד כמה אנחנו צריכים לפענח את המילה הרג. תסתכלו למטה בהגאות המימוניות, גם אני מבקש בהזדמנות זו גם תכירו את הביטוי מי זה הגאות מימוניות ומה, ממתי הוא, כלומר דובר פה על מה, הרבה פעמים מתייחסים, הגאות מימוניות, משהו, הגאות, מדובר פה על אחד מענקי הראשונים, אנחנו מדברים על על המאה ה-13 של הראשונים, דבר ש, כלומר, דבר שהוא בעל משמעות פסיקתית עצומה, והשולחן ערוך מביא אותו אין ספור פעמים, והפסיקה מביאה, וכך הוא כותב. בפרק אין עומדים, אמר רבי יוחנן, כהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו. וכתב רביה, רביה זה המקור הראשון, בהערות למטה, חסר המספר אחד, זה רבי אליעזר בן יואל הלוי, צריך גם להכיר כמובן מי הוא, עוד יותר קדום, וכתב הרביה, דהי במפורסם להרוג, כלומר לא מדובר פה על הרג במובן הזה שאירעה תקלה או אפילו במזיד שהוא הרג, אלא מפורסם להרוג ומפורסם שמועד לכך. זאת אומרת, מדובר פה לא על איזושהי, כפי שאמרתי, תאונת דרכים או משהו, תכף אנחנו נדבר על כך. אבל כשאני אומר, מה? כן, ככה משקוע, נכון? מפורסם להרוג, רוצח סדרתי, כמו שאמרת, ולא רק זה, אלא מפורסם שמועד לכך, כלומר, שאנחנו מצפים לרצח הבא, וכן כתב רבנו שמחה, דלא איירה, אלא בעומד במרדו. אז על הביטוי עומד במרדו, עוד נדבר בהמשך לגבי כהן שעשה תשובה, אבל עצם העובדה שהגאות מימוניות כותב, וכן, משמע שהכוונה היא לא למישהו שהראה איזשהו אירוע לפי שיטתו. שוב, אני מדגיש, זה שיטת ההגאות המימוניות בעקבות הרביעה ובמקור כנראה מחזור ויטרי, אלא מדובר פה על משהו שהוא, אתם יודעים, כמו שאומרים, יש אדם שיודע לנהוג ויש נהג. אם מישהו גנב ממני משהו, אני צריך להיזהר, להגיד לו, אל תגנוב, אבל אני לא להגיד לו גנב שכמותך, כן? כלומר, צריך לדעת שיש הבדלים בין המילים האלה, אז כאן מדובר בעומד במרדו. ראיה מאוד יפה מהירושלמי, וראייתו מירושלמי, דני זקין, היה, נדמה לי שהבאתי את הירושלמי, אבל כנראה ש... כן, תסתכלו רגע בירושלמי בעמוד הבא, ורבונה אמר, אפילו לאחד אומר כהנים, כלומר השאלה היא האם הגבאי צועק כהנים לפני ברכת כהנים כאשר יש, למרות שזה לשון רבים, כהנים, כאשר יש רק כהן אחד. אז לפחות זה לא להלכה מה שאנחנו קוראים עכשיו, אבל המימר בירושלמית אומרת שאפילו לאחד אומר כהנים, שאינו קורא אלא השבט. כלומר הקריאה היא קריאה מי שלמד תורת הקבוצות, אז בעצם באמירת כהנים הכוונה היא אני קורא לקבוצת הכהנים, יכול להיות שיש בה איבר אחד, כן? שיש רק כהן אחד, אבל הקריאה היא לקבוצת הכהנים, ולכן זה הכוונה, שלא תאמר איש פלוני מגלה עריות ושופך דמים והוא מברכנו. כלומר, למה באמת נפסק ככה מאוד מאוד יפה? כי בהחלט יכול להיות ש... אני פתאום רואה איזה כהן עולה לדוכן והוא לא מוצא חן בעיניי והוא מגלה עריות ושופך דמים ועכשיו אנחנו נתחיל לבדוק כל כהן בישיבה או בכלל בקהילה האם הוא ראוי לברך. אז לא, אל תתבלבלו,
זה לא הברכה האישית שלו, יכול להיות שהוא פגום, יכול להיות שהוא פסול, יכול להיות שהוא קר, כן? אבל אמר הקדוש ברוך הוא, ומי מברכך? לא אני מברכך? שנאמר ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. זאת אומרת שלפי הירושלמי, ממש אפשר לראות בעליל, ששופך דמים כן יכול לברך ברכת כהנים. שלא הוא המברך, אלא הקדוש ברוך הוא המברך. אז איך מיישב הגאות מימניות את היחס, או איך מיישבים את היחס בין הממרא אצלנו לירושלמי? זה פשוט, ההבדל בין אחד שאירה, בוא נראה, הוא ראייתו, אני חזרתי להגאות המימוניות, הוא ראייתו מדגרסינן בירושלמי דניזקין, שמה תאמר איש פלוני כהן מגלה ראיות ושחתמים והוא מברכני, וכל דבריהם, השיב לי מורי רבנו כששאלתיו. אבל בעל ספר התרומה כתב כרבנו המחבר. אנחנו נדבר, אז זה לגבי הגודל של המילה הרג, כלומר, הטווח של המילה הרג, שאני מפצח את המילה הזאת, יכול להיות מי הרג פעם אחת, ותכף נדבר על עוד מרכיבים, ועד, שימו לב, רק מי שהוא מפורסם להרוג, ומפורסם שמועד לכך. כמובן, נשאלת השאלה, מה קורה באמצע? יותר מזה, עכשיו, הערה שנייה של הגאות מימוניות, וכהן שמל את התינוק ומת. כלומר, מדובר פה בסיפור יותר מורכב, אפילו בגלל שני דברים. האחד, הוא באמת הרג את הנפש, אבל בשוגג, הוא מל את התינוק, ואולי אפילו באונס. כן, זה יכול להיות על גבול שוגג ואונס. האם גם זה כלול במילה, אני עדיין בבב הראשונה, של המילה הרג? דבר שני, מבחינת ההקשר, זה היה על רקע קיום מצווה. אז אבא נקרא, וכהן שמל את התינוק ומת, מצאתי כתוב בתשובת רבנו שמשון, דנושא את כפיו. אז אם כן, אם אתם שמים לב, פענוח המילה שהרג הוא מאוד קריטי. אתה לא יכול לפסוק בלי להגדיר מי איזה רמה. וכאן אנחנו אומרים, הנה כהן שהרג את הנפש, את התינוק, ובכל זאת הוא רשאי לשאת את כפיו, לא בגלל החלק הראשון של הגאות המימוניות, כן, כלומר שהוא לא מפורסם בכל זה, אלא גם אם נפסוק שמספיק פעם אחת שכהן שיהרוג את הנפש, הוא כבר לא יכול לשאת את כפיו, הכהן הזה כן יכול. למה? דאפילו אם תמציא לומר דהו דאין עומדים בשוגג, זאת אומרת, אפשרות אחת היא להגיד, שוגג לא כלול בכלל בממרה הזאת, זה לא שהרג, שהרג זה במזיד. אפשרות שנייה להגיד, אפילו אם תרצה להגיד שמדובר על שוגג, אזי שני הכה דמכוון לשם מצווה. כאן יש עכשיו שלושה נימוקים למה יכול להיות שכהן שהרג תינוק בעת מילתו, בכל זאת, בעצם ארבעה כבר נימוקים, יכול להיות שהוא יכול לשאת את כפיו. נימוק ראשון, אולי שוגג בכלל לא כלול בדרשה הזאת. נימוק שני, פה מדובר על הרג, גם אם שוגג כן, אבל על רקע מצווה, הוא קיים מצווה, וחס וחלילה נהרג תינוק, אבל לא זה מה שמקופל במילה שהרג. צריך להבין את ה... כאילו, הממרה הזאת צריכה ללמד כהן שהרג את הנפש שלא על רקע מצווה. נימוק שלישי, ועוד מי יהיה מרדקל הוא לא חדשיו, הנימוק הזה לא קשור למילה שהרג, אלא הנימוק הזה קשור למילה את הנפש, מיד נגיע אליה, כן? כלומר, המשפט הזה יעזור לנו לפתוח את המילה של הנפש. וארבע, ועוד שמה הרוח בלבלתו אחר המילה, שזה שאלת רמת הוודאות, או הקשר הישיר בין הריגה לבין הפעולה של המוהל לבין התינוק. כלומר, זה פותח לי עוד פעם שאלה ביחס להרג, איזה רמת קשר ישיר צריך להיות כדי שאני אוכל, כדי שאני בטוח אוכל לפסול אותו מלברך ברכת כהנים? למשל, לצורך העניין, כהן שהלך בלי מסכה בקורונה, אוקיי? ובסופו של דבר אנשים בקהילה שלו נפטרו.
האם הכהן הזה פסול לעלות לדוכן? אז לפחות לפי הנימוק הרביעי, ופה מדובר על כך שהוא הלך במזיד, לצורך העניין אני הולך בשלוש תשובות הראשונות, הוא הלך במזיד, זה לא היה על רקע מצווה, וקלו להם חודשיו לקהילתו. אבל לא ברור באופן ישיר שהוא גרם בעצם למותם. הוא זה שהדביק אותם, יכול להיות שאנשים אחרים, יכול להיות שהחקירה האפידמיולוגית לא מספקת. זה בדיוק שם בלבלתו רוח אחר המילה. כלומר, המילה הרג מחייבת אותנו, אם כן, לדון הרבה מאוד דיונים ביחס לזה. אני רק רוצה לסכם את רק את הפיצוח של המילה שהרג. אם כן, המילה שהרג היא מאוד מאוד מסובכת, והיא מאוד מאוד מחייבת המון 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 עיסוק בלהבין את המאמרה הזאת. אחד, ציר שוגג מזיד, כן? זה נקודה אחת מאוד מאוד מרכזית. שתיים, הקשר מצווה או חולין. שלוש, רמת הישירות. ארבע, אולי זה היה צריך להיות הראשון, מה זה שהרג? פעם אחת, מפורסם, ידוע. כלומר, מה הגבולות של המילה שהרג? ואתם רואים עד כמה כשאתה צריך לפתוח את המילה הזאת, כמה שאלות מקופלות בתוכה. אוקיי, נפש. אני ממשיך עדיין בבבה הראשונה. כשאני אומר כהן שהרג את הנפש, למה הכוונה נפש? עכשיו, דוגמה אחת כבר ראינו, תינוק שלא בטוח שקלו לו חודשיו. כלומר, תינוק שעוד לא הגיע לגיל 30 יום. כן? בתחומים אחרים אנחנו קובעים שתינוק שהגיע לגיל 30 יום, אנחנו רואים אותו כחי. תינוק שנפטר בתור 30 יום הראשונים, אנחנו לא בטוחים שהוא בכלל היה חי, כי לא בטוח שקלו לו חודשיו. אז אם כן, האם נפש כוללת בתוכו גם תינוק שעוד לא הגיע לגיל 30 יום? זאת שאלה אחת. אבל כמובן השאלה הענקית והגדולה, שאני לא רוצה להפוך אותה לשיעור כללי בפני עצמו, רק נזכיר אותה, היא השאלה האם נפש כולל גם גוי. כלומר, האם זה כהן שהרג נפש מישראל, או זה כולל גם גוי. למה כן ולמה לא? טוב, למה כן? אני לא מרגיש שאני צריך בכלל לשכנע שזה כולל גם גוי, כן? כלומר, קודם כל כתוב שאת הנפש, ידיכם דמים עליהו, להרוג גויים, טוב, זה המשפט שיש, האם יש איסור מן התורה להרוג גוי? אני מקווה שלא יוציאו דבריי מהקשרם, כן? כלומר שעכשיו זה, אני רק מעלה את זה כרגע זה דיון מאוד מאוד משמעותי לפחות, זה דיון בעל שתי קומות, קומה אחת, א', האם יש בכלל איסור מן התורה להרוג גוי? וקומה שנייה, אבא נניח שאין, אם יש, אז בטוח שגם לכאורה נראה שכהן כלול גם, לא, סליחה, זה יכול להיות את שני הצדדים. יכול להיות שיש איסור מן התורה להרוג גוי, אבל מי שעבר עליו עדיין יכול לשאת את כפיו, כי זה לברך את עמו ישראל באהבה, ויכול להיות גם לכיוון ההפוך, שאין איסור, אבל איך יכול להיות שמי ששפך דמים יהיה מברר? אז יכול להיות שהשאלות האלה לא תלויות האחת בשנייה. בכל זאת רק לרקע כללי. השאלה הזאת תלויה בהרבה מאוד גרסאות. בעיקר בגרסה ברמב"ם, תסתכלו בהלכות רוצח ושמירת הנפש, כתוב בגרסה של פרויקט השו"ת. כל הורג נפש אדם מישראל עובר בלא תעשה. שנאמר לא תרצח וכדומה. והשאלה הגדולה היא, האם א' גורסים מישראל? זאת שאלה אחת. ויש על זה המון גרסאות ברמב״ם. וב' השאלה השנייה היא, האם, אבל נניח שבאמת גורסים מישראל, אז האם זה אומר שפה כתוב שמי שהורג נפש מישראל עובר בלא תרצח, אבל האם המסקנה הבלתי נמנעת היא שמי שהורג גוי לא עובר בלא תרצח? השאלה הזאת היא שאלה ענקית שנמצאת בהרבה מאוד הקשרים. אני לצורך השיעור הזה ולהמשך שלו אביא את הדברים המפורשים של הרב עוזיאל, הרב הראשי הראשון של מדינת ישראל, אבל נקרא את זה ברש העמוד השני. פסק הרמב״ם, קודם כל תשימו לב שיש לו גרסה אחרת ברמב״ם, כל הורג נפש בן אדם עובר בלא תעשה שנאמר לא תרצח, ישראל שהרג גר תושב אינו נהרוג עליו בבית דין, כלומר העונש איננו הריגה בבית דין, אבל הוא אסור. הלמדת שזה אסור, אני מדלג כמה שורות, וכן מפורש במחילתא, וכי יזיד איש על רעהו להוציא את אחרים, איסי בן עקביה אומר,
ושימו לב לטיעון, קודם מתן תורה היינו מוזהרים על שפיכות דמים, שהרי כבר בפרשת נוח כתוב, שופך דם האדם באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. לאחר מתן תורה, תחת שהוחמרו, הוקלו, איך יכול להיות? שנאסרנו להרוג גוי לפני מתן תורה, ואחר כך שהתורה ניתנה ואמרה לא תרצח, היא אמרה רק יהודי, לא יכול להיות, באמת אמרו, פטור מדיני אדם וחייב מדיני שמיים. לענייננו, אומר הרב עוזיאל, וכיוון שהתבררה הלכה שרוצח אקום עובר בלא תרצח וננס במיטה בידי שמיים, מזה נלמוד מכל שכן להורג ישראל בשוגג שהוא נפסל, יישא כפיו מטען דן קטגור, נשא קנגור, וכן ראוי להורג, טוב זה לא קשור כרגע, כלומר השורה האחרונה לא קשורה כרגע לעניין שלנו. אז אם אני מסכם את השאלה לגבי נפש, שתי שאלות גדולות עומדות כאשר אני אומר נפש. א', תינוק שעודו הגיע לגיל 30 יום, ואז יכול להיות שקלו לו, לא קלו לו חודשיו, כמו שמביא ההגאות המאמניות בסוף דבריו. אבל השאלה הגדולה היא, כהן שהרג את הנפש, הכוונה היא גם גוי, לרב עוזיאל הדברים ברורים וחתוכים. א', ברור שיש איסור הריגת גוי, לא יכול להיות אחרת. זה כתוב בפרשת נוח כבר, זה לא תרצח, לא כתוב לא תרצח יהודי ולא תרצח ישראל, לא תהה גרסה ברמב"ם אשר תהה. ושתיים, המסקנה היא שאם הרג את הנפש, אז זה פשט הדברים שגם הרג נפש של גוי איננו יכול לשאת את כפיו. מורנו ורבנו הרב עמיטל, זכר צדיק לברכה, רק בשביל הסיפור, היה, הרבה פעמים סיפרתי לכם שהיה מתח שנוצר בישיבה בעקבות פרשת סברה ושתילה, אני לא אסביר כרגע מה זה סברה ושתילה, ואז הרב עמיטל כתב מכתב מאוד מאוד נוקב, טבע מהמפד"ל לפרוש מיד מהממשלה בגלל החרפה המוסרית, כתב לו מישהו ממרכז הרב מכתב שמוחה על עמדתו של הרב עמיטל, וזה, ובין השאר בכלל לא בטוח שיש אישור הריגת גוי וכדומה, ובגיליון היובל של ישיבת, גיליון המאה, סליחה, של אלון שבות של ישיבת הר עציון, מתפרסם מכתב התשובה של, פרסמנו אז את מכתב התשובה של הרב עמיטל לאותו אחד שכתב, ומסמך מאוד חשוב, אני מציע למי שיכול שאחר כך ימצא את זה באינטרנט, את התגובה של הרב עמיטל למכתב הזה. מה? מכתב יתו של הרב עמיטל, בדרך פלא, התגלגל אליי, נמצא אצלי בבית. וואו, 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 זה באמת התרגשות גדולה. כן, אוקיי, היה פעם נייר, מי שלא יודע. אז הרב תמיר יביא אותו מחר את המכתב. באמת כדאי לקרוא את הדברים החד משמעיים של הרב עמיטל לגבי איסור הריגת גוי, גם מבחינה הלכתית, גם מבחינת גרסאות, גם מבחינת זה, מבחינת קידוש השם, מבחינת אנושית, מכל בחינה שלא תהיה, את הדברים האלה אתם יכולים להוציא מהקשרם, אני אומר את זה בצורה חד משמעית שאני שם, כן? בעניין הזה, אבל לצורך השיעור צריך את המילה נפש. אוקיי, אבל נמשיך הלאה. לא יישא, כן? לא יישא, כמובן השאלה היא באיזו רמה? זו בעצם השאלה ששאלתי במבוא. כשאני אומר לא יישא, הכוונה היא אסור לשאת, לא יפה שיישא וכדומה. איפה השאלה הזאת עולה? השאלה הזאת עולה בתוספות במסכת סנהדרין, תסתכלו פה, זה אולי המקור העיקרי שאנחנו צריכים אותו להמשך השיעור, אז אנא תסתכלו בעמוד השני, תוספות במסכת סנהדרין, זה לא המקום היחידי שהוא מופיע בש"ס, הוא מופיע גם ביבמות נדמה לי, כן, מופיע גם במסכת יבמות, ובהתחלה בדף ו' או ז' עמוד א', בדף ז' עמוד א' מופיע התוספות הזה, אבל אנחנו נראה אותו בסנהדרין, שנאמר נעים מזבחי. אומר תוספות, ואפילו אין שם כהן, כלומר ראוי לעבוד את העבודה, נדחית. כלומר, אם יש רק כהן אחד בעם ישראל שרצח, וצריך לקיים בו מצוות, נו, מכה איש ומת, מות יומת, אזי מוציאים אותו להורג כרוצח, אפילו אם העבודה תתבטל. אפילו אם לא יהיה עובד בבית המקדש. שואל תוספות, ואם תאמר, דמה שרציחה, סליחה, ומכאן אפשר להוכיח, אומרת הגמרא, שרציחה דוחה את העבודה.
שואל את התוספות, ואם תאמר דמה שרציחה דוחה את העבודה, למה הרציחה דוחה את העבודה? אלא משום דגברה לא חזי, כי דאמרינן כהן שהרג את הנפש לא יישא כפיו, שנאמר ידכן דמים עליהו וכל שכן עבודה. כלומר, אומר תוספות, זה לא שיש לי כאן עימות, מה יותר חשוב, להוציא, להילחם בשפיכות דמים על ידי הוצאת הכהן הזה להורג, או לעשות עבודה בבית המקדש. זה לא דילמה בין שתי אופציות. אין שתי אופציות, שואל תוספות בשאלה. ולמה אין שתי אופציות בשאלה? כי הכהן הזה פסול לעבוד. אבל אין גמרא כזאת שאומרת שכהן שהרג פסול לעבוד. אומר תוספות, יש גמרא כזאת, הגמרא שלנו. ותוספות מניח בקושייה שכהן שהרג את הנפש, אם הוא לא יכול לשאת כפיים על אחת כמה וכמה, שהוא לא יכול, לעבוד במקדש, זה לא יעלה לדעת אחרת, אומר תוספות בקושייה. ולכן תוספות מקשה על הגמרא, זה לא שאלות של בחירה בין שתי אופציות רעות, או שהוא כהן שהרג את הנפש יעבוד, או שנוציא אותו ונעשה בו דין רוצח, אלא אין שתי אופציות, יש רק אופציה אחת, הכהן הזה לא יכול לעבוד. תוספות מציע פה שני פירושים ש... אני מחזיר אתכם לשיעור א', יוצרים כאן שני שולחנות ערוך אחרים לגמרי. תשובה ראשונה, ויש לומר, דעל כוח חזה. לא נכון. כהן שרצח אכן, סליחה, כהן שרצח כן יכול לעבוד עבודה. דהל לא מיכל עבודה, לעבודה. כלומר, לא כתוב, אין לנו שום מקום שכהן שעובד מחלל את העבודה. ונשיאות כפיים... חומרה בעל מהו. עכשיו השאלה היא איך להבין את הביטוי חומרה בעל מהו. יש כאן כמה דרכים, אני אציע רק שתיים. דרך אחת להבין, זה רק דין דרבנן. זה רק דין דרבנן, זה רק דרוש, זה רק זה, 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 זה ולכן לא צריך לקחת את זה יותר מדי ברצינות. זה לא ימנע כהן מלעבוד. לא ברור לי שזאת הקריאה, ככה רב עבד יוסף, אני מדבר על זה, כך קרה. אני נראה שמה שכתוב חומר באלמה הוא שבעצם כתוב פה שלא יישא את כפיו, זה לא פוסל את ברכת הכהנים. כלומר, בעצם מה כתוב פה בתירוץ הראשון של תוספות? תדעו לכם שאומנם כהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו, אבל אם הוא נשא את כפיו, אז התקיים פה ברכת כהנים. זה לא ביטל את ברכת הכהנים. ולכן אותו הדבר, כהן, גם אם נגיד שכהן שהרג את הנפש לא יעבוד בעבודת הקורבנות, בסדר, אבל הקורבן קשה. אז לכן יש שתי אפשרויות. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, ועוד יש לומר, דשן נשיאות כפיים לפי שהרג בידיו. ואין קטגור נעשה סנגור, כי דכתיב באו קראו ופריסכם כפיכם מעלים עיניי. התירוץ השני אומר משהו הרבה יותר מרחיק לכת. התירוץ השני אומר, אכן ברכת כהנים אסורה, וקורבנות, עבודת כהן בקורבן מותרת. למה? גם אם נניח שקורבנות זה הרבה יותר חמור מעבודת הקורבנות, סליחה, שעבודת הקורבנות הרבה יותר חמורה מנשיאות כפיים, וזאת הנחה שנשארת בתירוץ השני, עדיין זה לא קשור לחומרה וקולה. זה התירוץ של תוספות. אלא, הבעיה בברכת כהנים היא, שוב, אתה לא יכול לעשות ברכת כהנים כאשר ידיכם דמים עליהו. זה לא שיש איזשהו פגם, איזשהו איסור. אלא ידיים שהן מלוכלכות בדם לא יכולות לברך. לעומת זאת, כהן שהרג את הנפש יכול לעשות קורבנות. להפך, הוא מתלכלך בדם, כי אני אגיד זה בצורה כזאת ציורית קצת. עכשיו, הנפקמינה בין שני התירוצים האלה היא עצומה. היא עצומה. לגבי הנושא שלנו, אני לא אתייחס כרגע לגבי כהן שהרג את הנפש, האם הוא יכול לעבוד עבודה, אני אתייחס לזה תכף. אבל השאלה שאני שואל כאן היא, כלומר, תשומת הלב שאני מבקש שתשימו לב, שלפי התירוץ הראשון בעצם יוצא שנשיאות כפיים היא חומרה, חומרה באלמה, זה יכול להיות מרמה של דרבנן, צור דרבנן, זה מחזיר אותנו לחצי
בבא, כן, להקדמה לבבא שדיברתי מקודם, באיזה רמה אנחנו מדברים פה? אם אנחנו מדברים פה ברמת איסור, ברמת פרפרזה, אז זה איסור דרבנן, אפשר לקרוא את זה קצת יותר מזה, זה לא רק שזה איסור, זה, אבל זה דבר שאיננו פוסל את ברכת הכהנים, זה לא מתאים, אבל זה לא פוסל את ברכת הכהנים, זה הכוונה חומרה באלמה, ואילו לפי התירוץ השני, אין ספק שזה ברמת פסילה שפוסל את הדאורייתא, כן? כלומר, שם הנשיאות כפיים, לפי שהרג בידיו ואין קטגור נעשה סנגור. זה עיקרון שאנחנו לומדים אותו במסכת יומא, למדנו אותו באלו לגבי כהן גדול בבגדי זהב, שלא נכנס לתוך קודש הקודשים עם בגדי זהב. אחד הנימוקים זה אין קטגור נעשה סנגור, זה כבר נימוק ברמה הרבה יותר כבדה. אז לכן אני חוזר עכשיו לשאלה ששאלתי, כלא יישא, תסתכלו עדיין בבבא הראשונה, לא יישא באיזו רמה, אז האם זה רק אסור, ראוי? הפניתי לתוספות שיש פה שתי שיטות, וכרגע אני אעזוב את הדיון לגבי מומר ועל מום, אחר כך אם יהיה זמן אני אתייחס לזה, אני אתייחס לעניין הזה. ראינו מקודם גם את הרביה לגבי לא יישא את כפיו. בואו נקרא את הרביה עכשיו בצורתו המלאה, שוב, תפחו דף, מקור אחד מתחת הירושלמי. בירושלמי, פרק הנזקים על המשנה, אלו דברים אמרו, שמה תאמר כהן זה מגלה עריות ושופך דמים, הוא מברכני, אומר לו הקדוש ברוך הוא, וכי הוא מברכה, אני מברכה, דיברנו על ירושלמי זה מקודם, שנמר ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, ועד אמר בפרק עד העומדים, כל כהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו, נראה דווקא לכתחילה. אבל אם עלה, לא מכתינן לי. כלומר, התירוץ הראשון הזה מתאים לדעתי לתירוץ הראשון של תוספות, ששאני אומר, לא יישא, זה לא יישא לכתחילה, וזה לא פוסל את ברכת כהנים. אם נמי, הטעם הכי פרושה, לב אורח ארה שיישא את כפיו כיוון דידיו מלאו דמים. כן, כלומר, שהביטוי הוא לא רק לכתחילה, אלא, שוב, זה התירוץ השני שראינו בתוספות, הוא הרבה יותר חמור. ושימו לב, ונואף מראה דלכתחילה עולה. כלומר, זה לא משהו שאני דן בו בחומרת עבירות, אלא זה משהו שאני אומר, הדבר הזה מהותי לברכת הכהנים, עוד נחזור לזה בהמשך. אני חושב שבזה פיצחנו אותה. כן. בוא נלך לבדל, בוא לא אמרת את זה בתוספות. אין את זה, הרי גם עבודה עושים בידיים, עושים בידיים. תוספות אומר, שיין עושים בידיים, כשהרק בידיו. כן. עובדים ברכת קודים בידיים. השאלה, זה לא בדיוק שאלה על תוספות, זה צורך לחדד מה תוספות בעצם אומרים. כן, לא, אני אגיע לזה. כן, כן, בהחלט, בהחלט, אוקיי. אז זה הבבא הראשונה, אני חושב שפתחנו את המילים. בבבא השנייה, כמו שאני קורא לתמיד, זה מה המשפט אומר מול האלטרנטיבות שלו. עכשיו צריך לזכור שלמשפט הזה יש אין ספור אלטרנטיבות לאור השאלות ששאלנו בהתחלה. כלומר, אני יכול קודם כל ללכת לכיוון אחד, שכהן שהרג את הנפש יכול לישא את כפיו, אין לי שום מקור שעשו. ואולי זאת עמדת הירושלמי, אני לא צריך לסנכרן בין הירושלמי לבין הבבלי, וכהן שהרג את הנפש יכול לשאת את כפיו. ומדוע? ההסבר של הירושלמי מאוד יפה. לא כהן מברך. מי שמברך זה ריבונו של עולם, הכהן הוא הצינור, ולכן, ומי שמברך זה קבוצת הכהונה, זה שעולה כהן שרצח את הנפש לברכת כהנים, לא הוא עומד במקד, לא, לא, לא הוא המברך, וישר על כן אין שום חיסרון בעובדה הזאת, לקחת את ירושלמי כפשוטו, וישר על כן זה, כלומר, הגמרא יכולה ללכת לכיוון, כלומר, הייתי יכול להגיד שהגמרא הזאת בכלל לא תהיה קיימת, שהדין הזה בכלל לא יהיה קיים. זאת אומרת, יש חידוש, והרבה פעמים אני מסביר שרק כשיש אלטרנטיבה, והאלטרנטיבה הזאת גם מנומקת או מסתברת, אז הדבר הזה הוא בעל משמעות, הופך את המשפט שלך לבעל משמעות. אם אין אלטרנטיבה, אז לא למדת כלום. אז יכולה להיות אלטרנטיבה לכיוון אחד. כמובן, יכולה להיות אלטרנטיבה לכיוון שני, הרבה יותר מחמיר. לא מקל, אלא הרבה יותר מחמיר. אבל זה תלוי בבבא הראשונה, כלומר, האם מדובר רק על כהן או על דברים אחרים? כל אחד שנשא את הנפש לא יכול למלא תפקיד שקשור לעבודה ולמקדש. האם זה רק ברכת כהנים או גם עבודה, כן, לא יישא את כפיו? האם לא יישא את כפיו זה שהוא עובר עבירה בזה שהוא נושא כפיים או רק שהברכה לא מתקיימת? כלומר, יכולות להיות כל מיני אפשרויות לצד השני שהן התפיסות הרבה יותר מחמירות מהתשובות שנתנו בחלק הראשון.
וזאת שאלה גדולה, באמת שעוד מעט אנחנו נראה אותה כאשר אנחנו נגיע לשאלה הלכה למעשה. הדבר הבא השלישית, פה היא קלה, מה המקור? מה המקור? עכשיו, לכאורה המקור כתוב במפורש, אין לי בעיה, כתוב במפורש, ופריסכם כפיכם מעלים עיניים מכם, גם כי תרבות תפילה אינני שומע, ידכם דמים עליהו. כמובן, אבל שהמקור הזה מחייב עבודה. והוא מחייב עבודה כי הפסוק לא מדבר על זה. אני מזכיר לכם את הפתיחה לשיעור. הפסוק לא מדבר, ובפריסכם כפיכם, כלומר כשאתם מברכים ברכת כהנים, העלים עיניים מכם, ידכם דמים עליהו, לכאורה לפי פשוטו, אלא לכאורה, אם אני אקח פסוק ממשה רבנו, בצאתי תאיר אפרוס כפיי אל האלוהים, כן? כלומר פריסת כפיים היא לאו דווקא ברכת כהנים, פריסת כפיים היא ביטוי של תפילה, כן? כלומר זאת המשמעות של פריסכם כפיכם, כמעט הייתי אומר, בצורה הזאת ולא בצורה הזאת. אז לכן, עצם השאלת, האם אני יכול משהו להגיד כתוצאה מהמקור הזה, שלקחו, הגמרא לוקחת את הדבר ואת הפריסת כפיים, והופכת אותו להיות הדבר העיקרי של ברכת כהנים ולא של התפילה. אבל כמובן, השאלה שהכי, עכשיו, הכל זה היה הקדמה ללימוד. כל הראשונים והאחרונים שעוסקים בעניין, אבל זה רק הקדמה. שאלה כמובן הגדולה מכולם, וזה תמיד הבא בהרביעית כפי שאני קורא בה, מה היסוד הרוחני של הדין הזה? זאת אומרת, מה בעצם כתוב בו? זה כמובן תלוי בכל ההנחות שעמדו מקודם, כגון שתי הדעות בתוספות, כגון ההערה של הרב תמיר. מה בעצם כתוב בדין הזה? כן? כלומר שכל הכהן, זה בעיקר תלוי גם בשאלה של מזיד, שוגג, אולי בשאלה הזאת זה הכי תלוי, זה תלוי בשאלה, בעיקר הייתי אומר, אם אני צריך את המקור הכי דרמטי, זה או הגאות המימוניות או בעלי התוספות בסנהדרין, ששתי זוויות של אותו עניין, מה בעצם מקופל בדין הזה, ואני חושב שאנחנו יכולים תוך כדי כל השאלות שאנחנו שאלנו, לראות לפחות שתי בחינות או שתי הסתכלויות. הכיוון אחד שבא ואומר, לא יכול להיות שממקור הברכה, שמקור השפע, שמקור זה שכהן, זהו, יעלה כאשר הוא כהן רוצח. זאת אומרת, ככל שאני הולך יותר לכיוון של מזיד ואפילו של שוגג, ועוד יותר, ככל שאני הולך לכיוון של הגאות המימוניות בהתחלה, בשם הרבייה, שמפורסם להרוג, הוא מפורסם שמועד לכך. כן? ככל שאני הולך יותר ויותר לכיוון הזה, נראה שפשוט לא, זה כמו, זה תובל ושרץ בידו, כן? כלומר, זה אחד שבא עם בא לברך, עומד ומברך את עמו ישראל באהבה, כאשר הוא עצמו רוצח, זה כל כך גם מתאים לפשט הפסוקים. כל כך מתאים לפשט הפסוקים שכתוב שם, שהרי פשט הפסוקים כתוב, אל תביאו קורבנות כאשר ידיכם דמים עליהו, אל תחגגו את חודשכם ומועדכם שנאה נפשי כאשר ידיכם מלאו. הכהן פה כמעט הייתי אומר הוא פסול גברה, כן? אם אני צריך את המינוחים הישיבתיים המקובלים, הכהן הוא פה פסול גברה, וכהן שהרג את הנפש. כהן שהוא רוצח, כהן שהוא מפורסם להרוג, כהן שהוא זה, כאשר הוא בא לברך את עמו ישראל באהבה, זה כזאת סתירה מיני ובי, כזה הפוך לחלוטין, ובעיקר שהברכה כוללת בתוכה את וישם לך שלום, הכהן הזה לא יכול להיות דמות שמברכת את עמו ישראל באהבה. זה דומה לדינים כמו קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים, זה כמובן הקשרים שונים לחלוטין, כי קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים אלה מושגי דין, אבל זה על אותו בסיס, כן? המברך איננו יכול להיות זה, בעיקר אם אני לא הולך כלומר, בעיקר אם אני לא הולך בכיוון של הירושלמי, שהכהן איננו המברך, ככל שאנחנו רואים את זה כך, אז זו אפשרות אחת להבין את הדין הזה. מה? גזלנים הרמאים, מה נשים? אז למה, מה עם גזלנים? כן. למה ההסבר הזה של דווקא של ידיכם דמים אליהו? אז אני יכול לומר שני דברים. ראשית, בהחלט אפשר להגיד שהעבירה הכי חמורה זה שפיכות דמים. בהחלט אפשר לומר אותה. אפשר לומר אותה, היא עולה בתורה בפעמים רבות, מפרשת נוח,
שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם, היא תעלה ולא תחניפו את הארץ, היא בהחלט אפשר לומר, אני לא קשה, הרי אנחנו קוראים אפילו במפורש, שהערבייה אומר, ונואף נרד לכתחילה עולה, כן? כן, זה, מה? שלוש עבירות, נועב, הוא חבר של הרוצח. ונכון, נועב. כאן ההסבר הזה יותר משכנע, אבל צריך להיות מניפה יותר רחבה. כלומר, מניפה יותר רחבה? רחבה של עבירות. כלומר, בסוף זה רוצח בבית עבודה זרה. אז בוא, אני חושב שוב, שבשל העובדה, שראשית, אולי זה אחת ההוכחות, אולי זה אחת ההוכחות, שאם אני צריך לבחור מי יותר חמורה בין עבודה זרה, בין, סליחה, גילוי עריות ובין שפיכות דמים, שפיכות דמים יותר חמור. בהחלט, בהחלט יכול להיות שזה אחת הראיות, ועל אחת כמה, אבל אני יכול להגיד אפילו יותר פשוט, שזה מנוגד לשלום, וישם לך שלום, כמעט הייתי אומר, שעריות, לפחות באחד המקומות בתורה כתוב חסד הוא. כלומר, האדם אפילו יכול לתפוס עריות כמה שעושה שלום. לא מדבר לוקח אשת איש של חברו, כן? אבל שעריות בלי שום מגבלות של חיבור ודיבוק וחסד הוא, אז כאן הכהן שיברך בניגוד מוחלט ויישם לך שלום, לא יכול להיות שהכהן יברך. זו אפשרות אחת שהוא פסול גברה. אבל יש גם כמובן אפשרות אחרת. והיא, ככל שאנחנו הולכים יותר ויותר לכיוון, שזה גם בשוגג ואפילו באנוס, ככל שאנחנו הולכים יותר ויותר לכיוון שיכול להיות שאפילו קורג שהרג את הנפש של תינוק פחות מ-30 יום תוך כדי ברית מילה ועשיית מצווה, כלומר לא לקבל את עמדת רבנו שמשון, אלא באמת לומר שגם הוא פסול ואיננו רשאי, וככל שאנחנו הולכים עוד יותר לפי שיטת תוספות, שיש פה סתירה מיני ובי, לא בגברה, אלא ידיים שהרגו את הנפש, לא יכולות להיות הידיים שמברכות את עמו ישראל באהבה, אז כאן אנחנו הולכים יותר לכיוון כמעט, שוב, אני לא אוהב להשתמש במילים האלה, אתם גם לא שומעים אותם בדרך כלל ממני, היינו אומר, אני משתמש כרגע בניגוד לגברה, אני רוצה להשתמש במילה חפצה. זאת אומרת, תהה הסיבה אשר תהה, ברכת כהנים איננה יכולה לעשות בהקשר של שפיכות דמים. לא יכולה, כן? כלומר, יש פה משהו שברכת כהנים היא צינור להביא את ברכת השם על השלמות, על יברך השם וישמריך, יאר השם פניו אליך. לא יכול להיות שבמסגרת עבודת ברכת הכהנים היא תהיה קשורה בשפיכות דמים ללא קשר לשאלה, אתה אשם, לא אשם, אתה על רקע הזה או על הרקע הזה וכדומה. אני מניח שלכולם זה מזכיר פרשיית תנכית ידועה מאוד, שבהם אנחנו, שנמצאת כל הזמן ברקע של הסוגיה הזאת, וכבר עוד מעט נראה שהרב עבד יוסף גם מזכיר אותה, וזו השאלה, למה דוד המלך לא בונה את בית המקדש? כן, כלומר, למה הוא לא בונה את בית המקדש? כידוע לכם, הסיבה לאי בניית בית המקדש על ידי דוד המלך מופיעה ארבע פעמים בתנ״ך. כאשר בשתיים מהם, לא אלה זו שמצטטת את דבר השם אל דוד המלך, כמו בשמואל בית פרק ז', אלא בדברים שבהם דוד אומר למה הוא לא בונה את בית המקדש, אז הוא מביא את דמים רבים שפכת. הפרשנים מעלים את השאלה הזאת של דמים רבים שפכת, מה רוצים ממנו? זה התפקיד שלו, זה המלחמה שלו, זה כמו כהן שמעל את התינוק, והם הולכים לשני כיוונים. כיוון אחד הוא האשמת או אחריות דוד המלך לשפיכות דמים שאיננה במסגרת מלחמת המצווה. למשל, שפיכות הדמים שהוא גרם לה בנוב עיר הכהנים, שגם הוא עצמו אומר שאני אנוכי סבותי בכל נפש אביך, ואו שפיכות הדמים כלפי אבנר, אולי כלפי אני יודע מה, עוד דם שלא היה צריך לשפוך, ואז באמת, הנה חינם זה יותר מתאים לכיוון הראשון שאנחנו הולכים בו, לא יכול להיות שמי שיבנה את בית המקדש, הוא זה שעבר על איסורי הריגה שאסור היה להרוג אותם. אבל כידוע לכם, יש בין הראשונים עמדה אחרת, שבאה ואומרת, זה לא קשור לשאלת האחריות והאשמה, והפסול של דוד המלך. דוד המלך צדיק, שלם, לא הרג, אין שום טענה נגדו, להפך, הוא קיים מצווה בהריגת הנפש ובמלחמה.
אבל הוא לא יכול לבנות את בית המקדש. בית המקדש לא תעלה במעלות, סליחה, כי חרבך עיניו תעליה ותחלליה. המזבח נבנה באבני גזית, בתולעת בשמיר, גם על זה למדנו, מי שזוכר במסכת סוטה. סליחה. על עיצוב האבנים, לא על ידי חרב, לא על ידי ברזל. כי חרבך עיניו תעליה ותחלליה. והטענה כאן, אם כן, היא מאוד מאוד דומה לאפשרות השנייה להבין את איסור פרקת כהנים על ידי כהן שהרג את הנפש. לא יכול להיות שהדבר הזה פשוט לא מתיישב אחד עם השני, לא בשפה של אחריות, לא בשפה של אשמה, לא בשפה של מזיד, לא בכל השפות האלה, אלא פשוט זה שתי שפות שלא יכולות להתלבש אחת עם השנייה, שפיכות דמים וברכת כהנים. אשר על כן, כאן כמובן, זה יהיה גם אם זה שוגג או אפילו אנוס, גם זה על רקע מצווה, גם אם זה, וכדומה, כל האפשרויות האלה שהעלינו מקודם, ונראה שאלה הם באמת שני הצינורות העיקריים של היכולת להבין את הדין הזה של כהן שהרג את הנפש, לא יישא את כפיו. כן, בבקשה. לגבי האפשרות של מצב, הוא חפצה, הרי עדיין הוא חפצה, לא צריך להשתמש בביטוי אל כתבון עשה סנגור, משתמש בביטוי שקשור בחפצים, זה ברור. כן, נכון, זה עוד יותר מחזק, את המילה חפצה, כן. כן. לפי זה צריך לחלק פה למעלה, חילוק רגיוני, שאנחנו קודם, שכשכהן עובד, הידיים שלו הם חלק מגב שעובד, הם לא חפצה. כשכהן מברך, הידיים שלו לא עובדות. הם חפצה שמעביר ברכת השם, כלומר, בחגיגה, שכינה בין מצוותיהם של הכהנים. באמת, התוספות הבין שהידיים לא עובדות בברכת כהנים, אלא הם חפץ, כלי קודש, שמעביר את שכינת השם, ולכן... כן, זה עוד יותר מדויק. כן, יפה. ההלכה למעשה, בעניין הזה יש מחלוקת. באמת, בוא נראה בשולחן ערוך, כדי שנספיק עוד לראות עוד משהו. שולחן ערוך בסימן קכ"ח סעיף לבדי, אומר, כהן שהרג את הנפש, אפילו בשוגג, אתם שמים לב שהשולחן ערוך כותב, אפילו בשוגג, לא יישא את כפיו. לעומת זאת, תסתכלו ברמה, שיותר מדבר על עשה תשובה, הגה, ויש אומרים, דאם עשה תשובה, נושא כפיו. זאת אומרת, תכף נדבר על התשובה, ויש להקל על בעלי תשובה שלא ננעול דלת בפניהם, והכי נהוג. אם כן, אתם שמים לב שהשולחן ערוך והרמ"א מכניסים אותנו לשאלה שהיא לא מופיעה בביטוי. או היינו בעצם צריכים לשאול את עצמנו עוד שאלה מבין 40 השאלות על המשפט הזה, כהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו, עד מתי? האם לנצח? האם נפסל לחלוטין? ובעניין הזה, כפי שאמרתי, יש מחלוקת גדולה, כפי שאתם רואים בשולחן ערוך, בין מה מעמדו של אם הוא חזר בתשובה. כדי להבין את ה... אתם יודעים, לא כל כך ניכנס כרגע לכל הרקע, אבל כדי להבין את הדיון, תסתכלו בבקשה בסיכומו של הבית יוסף, תפכו אותה לעמוד השני, כהן שהרג את הנפש, בפרק הנומדים, אמר רבי יוחנן, כהן כהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו, שנאמר, ידיכם דמים עליהו, וכתב הרמב״ם, אחד, שאפילו הרג את הנפש בשגגה לא יישא את כפיו, ואף על פי שעשה תשובה, והגאות מימוניות והמורדכי בפרק הקוראת המגילה, כתבו שרביה אומר, דווקא במפורסם להרוג ומועד לכך, הוא דלא יישא את כפיו, וכתב רבנו שמחה, וזה מה שהערנו בתחילת השיעור, דלא איירה אלא בעומד במרדו. זאת אומרת, אם אתם שמים לב, יש פה בעצם שתי מחלוקות. מחלוקת אחת לגבי שוגג והאם גם פסול. השולחן ערוך אומר ששוגג כן אסור, אבל כפי שראינו יש עמדות אחרות. שתיים, האם תשובה יכולה לתקן את הדבר הזה? ושוב, נראה לי שהשאלות האלה, אני לא אומר שהבא טליה, שאתה לא יכול לנתק בהם, אבל הן מאוד קשורות לשני הדברים שאמרנו. למור,
אם זה פסול של האיש הכהן, אז כי הוא רוצח, לא יכול להיות שהוא, אז הרבה יותר הגיוני להגיד שהשוגג מותר, שהשוגג מותר כי זה לא באשמתו, ואם עשה תשובה על אחת כמה וכמה. שאם עשה תשובה אז הוא בעצם חוזר כגברה למקום אחר. לעומת זאת, אם אנחנו מדגישים יותר את ידיו של הכהן כצינור, כמו שאמר הרב תמיר, ידיו של הכהן כמעבירי הברכה האלוקית, והוא בעצם משמש פה צינור, הוא משמש פה חפץ שבין שתי ידיו כביכול יש נוכחות שכינה, אז מאוד מאוד הגיוני לומר שזה לא קשור, גם שוגג לא יוכל להרוג את לברך ברכת כהנים, ותשובה לא תועיל, כי תשובה יכולה, היא מתקנת את הגבר, אבל בסופו של דבר זה מעוות, לא יוכל לתקון, וחיסרון לא יוכל להימנות. אז אני חושב שהמחלוקת היא, לדעתי, מחלוקת שולחן ערוך ורמ"א, היא לא רק על שאלת עשה תשובה, בהחלט יכול להיות שהרמ"א גם שוגג היה מתיר, אם כי הוא לא כותב את זה במפורש, אבל אנחנו נראה בהחלט ששוגג, בהרבה פוסקים אומרים ששוגג לא, שוגג יכול לברך ברכת כהנים, כהן שהרג את הנפש בשגגה. בתולדות מדינת ישראל, השאלה הזאת עלתה בשאלה מאוד מרתקת, בשאלה מה תגידו על כהן שבצבא, במלחמה, הרג את הנפש. יש מאמר מאוד מפורסם של הרב שר יישוב כהן בתחומין, זכר צדיק לברכה, בתחומין הרב שר יישוב שהיה הרב הראשי של חיפה, ומאוד מאוד מפורסם, שנכתב בעקבות מלחמת שלום הגליל, כלומר לפני כ-40 שנה, על השאלה הזאת, אבל בעצם קדמה לו תשובה של הרב עובדיה יוסף, שאני רוצה, אנחנו לא נקרא את התשובה, אבל אני רוצה שתראו איך התשובה הזאת של הרב עובדיה יוסף מבחינה מסוימת מסכמת, או לא בדיוק מסכמת, היא הולכת לאורך כל הסוגיה שלמדנו, לאורך כל השאלות וכל הדברים שלמדנו. אז אם אני, תסתכלו על זה, אם הייתי יכול ככה להקרין את התשובה וללחוץ Enter כדי לראות איפה הוא כל פעם מתחיל במקום חדש, זה היה לי יותר קל, אבל תנסו להתרכז וגם למצוא בכל מקום שאנחנו נמצאים. אז אם כן, השאלה היא ככה, כהנים, חיילי צה"ל שתתפו בקרבות נגד צבאות מצרים, ירדן וסוריה במערכות ישראל, אתם יכולים לראות ממתי התשובה הזאת, כן? כלומר, כנראה על רקע מלחמת ששת הימים, ופגעו והרגו מחיילי האויב, האם דינם ככהן שהרג את הנפש שאינו נושא כפיו לברך את עמו ישראל? אז הרב עובדיה יוסף קודם כל מתחיל במקור, ובראש ובראשונה שואל את עצמו, לאור התוספות שלמדנו בסנהדרין, האם זה דין דרבנן או זה דין דאורייתא? הנה התירוץ הראשון, תשימו לב שהוא, שוב, אני כל הזמן אפנה אתכם, לצערי, אני לא, תרדו לשורה שורה שמתחילה במילה מלאו, אוקיי? שורה חמישית שמתחילה במילה מלאו, הוא מסכם את החלק הראשון, ונראה שלתירוצם הראשון, מה שאינו נושא כפיו הוא רק מדרבנן, אבל לפי התירוץ השני, אינו נושא כפיו מדאורייתא. זה דבר ראשון. עכשיו, תולה הרב עובדיה יוסף את השאלה האם זה דרבנן או דאורייתא, קודם כל בשאלה ששאלנו, האם הרג זה קרה לו בטעות במקרה, או הרג זה רוצח. ושימו לב, ובזה יש להסביר, אני קורא בסוף השורה הבאה, מחלוקת הראשונים שהמורדכי והגאות מימוניות והאור זרוע כתבו בשם רבייה שדין זה דווקא ברוצח מפורסם ומועד הוא לכך. ושם כתב רבנו שמחה דלא ער אלה בעובד במרדו. הוא ראיה ירושלמי, אני לא אקרא את כל הדברים. כלומר, הוא רוצה לתלות, תרדו איזה 10 שורות למטה, שורה שמתחילה במילה קורבן. תחפשו את השורה שמתחילה במילה קורבן, והוא כותב, ויש להסביר מחלוקת הראשונים האלה באופן שנחלקו עם דין זה אינו למדרבנן וקרא אסמכתא בעלמא, לפי זה יש להקל, כשאינו רוצח מפורסם או מועד או בעשה תשובה. אבל לתירוצם השני, דאבי מן התורה, יש להחמיר. עכשיו, אני לא בטוח כלל וכלל ששתי המחלוקות האלה תלויות אחת בשנייה, ואני הייתי יותר מקשר את זה למחלוקת האם זה פסול של האדם, או פסול של אגב, החפצה, כן? כלומר, של הדברים. אבל בכל זאת, הרב עובדיה יוסף קודם כל בוחן אם כן, זה דרבנן או דאורייתא. שתיים, הוא בוחן האם מדובר בטעות או
זאת אומרת, בהריגה אחת ספורדית, אבל אחר כך הוא דן בשאלה, עכשיו נרד למטה לשורה חמישית מלמטה. אני מדלג פה על אין קטגור, נשא סנגור וכל הדברים האלה. ועלינו לדעת, עכשיו הוא דן, אם הדין הזה שייך גם בהורג גוי. כי הנה איתה במכילת על הפסוק וכי יזיד איש אל רעהו להורגו בעורמה, רעהו להוציא אחרים. והוא מביא את המקורות גם שראינו מהרב... עוזיאל מביא והוא דן בשאלה האם גם על גוי. בסופו של דבר הוא פוסק שכאשר מדובר על גוי שלא מקיים שבע מצוות בני נוח, אז לפחות אין, זה לא באותה חומרה של הדבר הזה. אבל לפחות לגבי נשיאות כפיים. אחר כך הוא כותב, הוא חולק על עוזיאל, אבל תסתכלו באמצע העמוד האחרון, אחר כך אני אעשה עוד פעם סדר, יש שורה שמתחילה במילה בחזקת. תמצאו באמצע העמוד האחרון, שורה שמתחילה במילה בחזקת. ואז הוא אומר, ובאמת, שבנידון שלנו אין אנו צריכים לכל זה. כי מלבד מה שכתב הפרי חדש, אם אנסו להרוג נושא כפיו, והסכים עמו בספר בית מנוחה, ואם כן, הרי הכהן שעומד מול צבאות האויב וחשוף לסכנה, אין לך אונס גדול מזה, והבא להורגך השכם להורגו, אז קודם כל הוא אנוס, אבל יותר מזה, אני מדלג 3-4 שורות למטה, כל שכן כאן שהכהנים שהם חיילי צהל עומדים לגונן על ישראל ולארצנו הקדשה, שאין ספק שמצווה רבה הם עושים לקדם פני צבאות האויב הבאים לזרוע הרס ולהשמיד ולהרוג ולאבד אנשים ונשים וטף, וזו מלחמת מצווה, שעוד נלמד אותה בהמשך מסכת סוטה, ואם כן, בוודאי שאין ספק שכהנים אלה כשרים לנשיאות כפיים. ואז הוא מעלה ככה לקראת הסוף את השאלה שהזכרתנו מקודם, לגבי דוד המלך ובניין בית המקדש, ואני קורא למטה למטה, אבל כאן במלחמת מגן זו ששמו נפשם בכפם לקדם פני האויב להציל נפשות ישראל, עד רבה ראוי לומר להם תחזקנה ידיהם וישר כוחם, והדבר ברור ללא צל של ספק שקשרים והגונים הם לנשיאות כפיים. אז אני רוצה לעקוב עכשיו אחרי התשובה בגדול. בעצם מה שעשה הרב עובדיה יוסף, הרב עובדיה יוסף לכאורה יכל לכתוב את השורה האחרונה. רק את השורה האחרונה, להגיד מה בכלל השאלה. מדובר פה בכהנים שמקיימים מצווה להגן על עם ישראל וממש עושים שליחות עצומה, לא רק שהם יכולים לשאת את כפיהם, אלא פשיטה ופשיטה, כן? כמו שהוא כותב בשורה האחרונה, לב, תחזקנה ידיהם, לכאורה. אבל הרב עובדיה יוסף לא הולך ככה. והוא לא הולך ככה מהסיבות שאמרנו מקודם. כי יכול להיות שזאת השליחות הכי גדולה והכי נכונה והכי חשובה, וזה הגנה, וזה באונס, ובכל הדברים האלה, ועדיין ניתן לטעון בתרמה העקרונית, שהם לא יכולים לשאת את כפיהם. כמו דוד המלך, גם אם אנחנו הולכים לפירוש, שידיכם דמים מלאו זה על הדמים הקשרים, הכל יכול להיות. לכן מה עושה הרב עובדיה יוסף? הרב עובדיה יוסף מתחיל קודם כל את כל המהלך. מתחיל א', קודם כל אם זה דין של חומרה, כמו תוספות וסנהדרין, האם זה חומרה באלמה או שזה דין. שתיים, האם מדובר על אדם שזה אופיו, מהותו, יסודו, או מדובר על מישהו שעשה את זה במקרה. שלוש, האם מדובר פה גם באנוס ושוגג, או רק מי שהרג במזיד, ואת הלוחמים הוא לא יגדיר כלוחמים, הוא מגדיר אותם כאנוסים. ארבע, האם גוי, הורי גוי, גם בהנחה, וזה מה שאמרתי מקודם בשיעור, שאסור להרוג גוי, אבל כפי שראינו שהורי גוי דינו בוודאי שונה מהורג ישראל, אז האם נגיד אותו דבר שכהן שהרג את הנפש של גוי, אף על פי שזה אסור וכדומה, אבל ברכת כהנים הוא עדיין יכול לברך. חמש, נדמה לי שהוא מביא את זה, לא קראנו את זה, מדובר פה על כהנים שעשו מצווה, זוכרים את הכהן שמעל את התינוק, כן? שכהן שמעל את התינוק, לפחות חלק מהנימוקים רלוונטיים כמובן למצווה הזאת. ושש, בעצם אומר, אז מגיע הרב עובדיה יוסף בעצם לטיעון פשיטה ופשיטה שכהן שיצא למלחמה יכול לברך ברכת כהנים.
האם היה אפשר להגיד אחרת? היה אפשר להגיד אחרת, אבל אני לא מכיר אפילו פוסק הלכה אחד שאמר אחרת. אנחנו כן מכירים, והרב עובדיה יוסף מביא, שכאלה שלחמו בצבאות באירופה, שהיו חיילים באירופה ונלחמו, ובסופו של דבר אתם יודעים שבמלחמת העולם הראשונה לא מעט יהודים הרגו לא מעט יהודים, כן, בצבאות השונים ובזה. בואו נקרא אותם אצל הרב יוסף, תסתכלו בשורה שישית מהסוף. תסתכלו רגע בשורה השישית מהסוף. אמנם העריכו אחרונים בתשובותיהם בדין חיילים כהנים שחזרו ממערכות המלחמה, אם קשרים הם לנשיאות כפיים, כשיודעים שפגעו בצבאות האויב. הוא מביא פה את התפארת צבית, הלבושים וכדומה. אולם הם דיברו לפי מקומם ושעתם, והדיון אסף בעיקר מפני שהרגו מצבאות וחיילי האויב, אשר בתוכם יהודים שגויסו לצבא. אבל כאן מלחמת מגן, ששמו נפשם בכפם לקדם פני אויב, להציל נפשות ישראל וכדומה, תחזקנה ידיהם. עכשיו השאלות האלה, אני רק רוצה לומר, הלכה למעשה, הן שאלות שנוגעות לא רק לחיילים במלחמה. שתי השאלות, אם אני שואל ככה, אני מסתכל בשוט, זאת אומרת בשאלות שנשאלתי, זה בעיקר עולה בשני מקומות. אחד זה רופאים, שבסופו של דבר שגו, טעו, חוששים, שמה בגללם נהרג נפש. עכשיו כל הנושא של רופא כהן הוא סיפור בפני עצמו, אבל בהנחה שיש לנו, אגב, כל הנושא של חיילים כהנים הוא נושא בפני עצמו, כן? כלומר, זה תמיד שאלה, אז גם רופא כהן זה מסיבות אחרות, שאלה בפני עצמה. מי שרוצה, אני עושה פרומו לשיעור בספרות השו"ת, ב3:30, על ניתוחי מתים במקרה, יש לנו בדיוק, ממש במקרה לחלוטין, על הנושא הזה, אז בהחלט יהיה אפשר לראות שהנושא הזה הוא בעייתי, אבל זאת שאלה אחת. וכמובן, שאלה הקשה ביותר והנפוצה ביותר היא כהנים שהיו מעורבים בתאונת דרכים קטלנית, בין אם זה לא באשמתם, בין אם זה חס וחלילה באשמתם, האם הם יכולים להמשיך לשאת כפיים? שם השאלה כמובן הרבה יותר מסובכת. כן, היא יותר, בנושא של חיילים במלחמה, יותר קלה, וגם רופאים, לגבי מעורבות של כהנים בתאונת דרכים, זה כבר סיפור הרבה יותר מסובך. ואני אומר את זה גם על רקע הקורונה, כהן שהיה מעורב בהדבקה וגרם למוות בקורונה בגלל רשלנות ובגלל זה, לפחות זאת שאלה מאוד גדולה אם הוא יכול, אני לא אומר מה התשובה, אבל אני אומר זאת שאלה, אם הוא יכול לשאת את הנפש, יכול לשאת את כפיו, כתוצאה מהדבר הזה, וזה בהחלט צריך לתת על זה את הדעת, לפחות שהכהנים ילכו עוד יותר עם מסכות ועם שמירה, כדי שחס וחלילה לא יגלגל הקדוש ברוך הוא תקלה על ידם. זאת אומרת שהתשובה האחרונה שלך, הרב עובדיה, כלומר, מה זה מצווה? כן. מצווה לא שונה על כך שהיחידה שנקבע לאפשרות של תוספות, אומר שאתה ידעת שזה גם החפץ. כן. כי גם שוגג וגם אונס וכו'. זה שפיכות דמים. כן. אבל מלחמת מצווה זה לא שפיכות דמים. זה לא שפיכות דמים. נכון. זאת לא הגדרה. ולכן, גם אם אין כזה קורונה סנגו, הם לא שפכו דם. נכון. זה לא שפיכות דם. לכן, באמת, שאתה קורא רופא לגבי אז אני אשאל אותך כי יש לך תשובה. שמה? שהפירוש ש... עצם ההריגה. טוב. אני ממש לא... אוקיי. אוקיי, אז הבה נאסוף את מה שלמדנו. בסופו של דבר זה באמת אחד הדינים המרתקים ביותר לגבי ברכת כהנים. ולמרות שהוא לא מופיע במסכת סוטה, אם כי היה לנו פה ושם תזכורות למסכת סוטה, לא היה יכול להיות שאנחנו נלמד דיני ברכת כהנים במסכת סוטה ולא נזכיר את הדין הזה. לדין הזה יש הרבה מאוד שאלות פרטניות, וראינו עשרות שלהם לגבי הפתיחה של מאמר חז"ל הזה, אבל בגדול אנחנו מדברים פה על שתי מגמות. כן? מגמה אחת של הדין הזה, של אלה שראו את העובדה שלא יכול להיות שכהן בגברה, שהוא שופך דמים, הוא יהיה מברך את עמו ישראל באהבה. ואמרתי, זה כמו קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים, זה כמו הרבה דברים אחרים, כמו נזכיר סוגיה שעסקנו בה בתחילת השנה,
עם הרב איתמר, עם הרב תמיר, על שאלת העובדה שכהן גדול קודם מכפר על עצמו וכיפר בעדו, כן, קודם על עצמו ולאחר מכן בעד ביתו, ורק לאחר מכן הוא יכול לכפר על עם ישראל. זה עיקרון שמופיע בהמון המון המון צורות והיבטים, שלא יכול להיות שהמברך הוא זה. אגב, גם בהלכות לשון הרע, אני מדבר כרגע, ראינו את זה בהכנה לצבא, לשיעור ב', אני בכוונה רוצה להראות את המקומות האלה בכל מקומות שנתקלנו בהם, שהחפץ חיים לפחות פוסק שגם לגבי לשון הרע לצורך, אבל אם אתה פגום באותו דבר, אז אתה לא רשאי לומר את הלשון הרע לצורך, כן? וזה רק עוד דוגמה של אותו עיקרון. לא יכול להיות שהמברך את עמו ישראל באהבה, הוא יהיה זה שעשה שפיכות דמים, אבל זה כמובן תלוי, ככל שזה יותר מזיד, ככל שזה יותר מורגל בשפיכות דמים וכדומה. אפשרות שנייה אחרת לגמרי לא קשורה לשאלת האחריות והאשמה, היא לא נמצאת שם. היא נמצאת יותר באגף של בעל מום שאינו יכול לשרת במקדש. כלומר, הבעיה המרכזית היא הידיים האלה הם ידיים של השראת שכינה, לא הכהן עומד במוקד, אלא השראת שכינה עומדת במוקד. עכשיו, זה יכול להיות נימוק שמופיע בירושלמי לצד אחד, שדווקא בגלל זה גם רוצח יכול להיות מברך כהנים, כי הכהן הוא פה הציעה, ויכול להיות בדיוק נימוק לצד השני. והוא יכול להיות נימוק לצד השני, פירושה של דבר שבשל העובדה שדרך הידיים האלה נמצאת השראת שכינתו של הקדוש ברוך הוא, השראת שכינתו של הקדוש ברוך הוא לא יכולה להיות על ידיים ששפכו דם, ללא שום קשר לאחריות, לאשמה, למזיד, לשוגג, לכל הדברים האלה. בין כך ובין כך, חייל במלחמה, או לדעתי גם רופא, זה סיפור אחד, וכמובן תאונת דרכים וקורונה, זה כבר סיפור יותר מורכב ויותר מסובך, האם באמת יכולים, ואני מזכיר לכם שיש מחלוקת, שולחן ערוך ורמ"א, לגבי עשיית תשובה, כן? כלומר, עד כמה תשובה יכולה לתקן את זה? משמע ממחבר שגם שוגג אסור וגם תשובה לא יכולה לתקן, אז משמע ממחבר שהוא באמת הולך יותר לכיוון החפצה, לכיוון קדושת הידיים, ומשמע מהמקורות האחרים, בעיקר מהרמ"א בהתחלה, אבל גם מהמקורות שיצרו את הרמ"א, שזה יותר הולך לגברה, ואז גברה שעשה תשובה יכול להיות מברך של עמו ישראל באהבה. אבל תוך כדי כך, אני רוצה גם שתשימו לב לחילופי דברים שהיו בין הרב תמיר לביני, צריך, אם היה, הדבר הנכון היה לעשות עכשיו, להשוות את זה לשתי השוואות. אחת, כהן רמאי, כהן גזלן, כהן נואף, כהן זה, שחלק מהמקומות האלה ראינו. ואז באמת להראות עד כמה מתייחסת ההלכה, א', בחומרה לשפיכות דמים מצד עצמה, וב', לשפיכות דמים חמורה בהקשר של ברכת כהנים. לכיוון ההפוך, לבדוק למה אותם דברים לא פוסלים את העבודה, אף על פי שתוספות אומר, הם יותר חמורים, עבודה קל וחומר. ובכל זאת, כהן שהרג את הנפש, או כהן שנאף איננו פוסל את העבודה במקדש, זה כמובן לצורך השוואה מחייב עוד מחשבה לסיבות של הדברים האלה. אנחנו יכולים רק ללמוד באמת על החשיבות הגדולה של השלום, של הזהירות משפיכות דמים, בין אם ניקח את זה במובן המצומצם של הגברא, ובין אם אנחנו נאמר בברכת כהנים של החפצה, כפי שקראנו לזה, בהחלט נושא שהוא מאוד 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 משמעותי לגבי החיים שלנו, היחס שלנו, אין לה שלום ולברכת השלום, ואין לה הרג את הנפש והחומרה הגדולה של הריגת הנפש.